Chuck Ravine was my partner and my friend. I admired him, and I loved him very much. כי המלחמה היא נמנעת, השלום הוא בלתי נמנע. למה דווקא את התקווה? הנה, אין לזה. כי אני רוצה לראות... אתה מוכן לעזור לי? אין לך איזה שיר אחר? לי, אדם חופשי. מראים את זה בטלוויזיה? כן? נו, ברצינות, כן? לפני 3.5 שנים יצאנו לחפש את התקווה, פעולה שנראתה לנו חיובית כל כך, מלאה באוויר ואופק. להאיר את המקומות החזקים, להניח את הדיכאון, האובדן והמצוקה בצד לרגע. פרויקט מולטימדיה רחב משתתפים, חגיגה של יצירה ותקווה. אתם זוכרים, כמו בתקופת הקמת המדינה, חזון, ערכים, מטרה. למצוא את התקווה. צלצלתי לסוכנת שלי, שאלתי אותה מה אני צריכה לעשות על מנת להגדיל את סיכויי להיכנס לתוכנית הריאליטי הבאה. היא אמרה שאני צריכה להקטין את עצמי. לא הבנתי אם היא מתכוונת פיזית, רגשית או אינטלקטואלית, אז החלטתי לעשות את שלושתה. קודם כל, חצתי לדוקטור קלנץ', הטריצה זה 400 קלוריות. הוא שאב לי פה, פה ופה. כבר הרגשתי הרבה יותר בטוחה בעצמי ויצאתי לאודישן. בדרך נכנסתי במישהו מכונית. מטומטמת, אישה! תחזרי למטבח! כל כך נעים לחיות בישראל, האלימות באוויר זה נון. סך נגזב, עם נשמת אלוהים, ומצביא גדול נרדם, ואחד כותב שירים וברווח, שבין אנשים לשים הרבה חמאה, שתחזק את החמלה, ובין האותיות והמילים. של התגברות, שם צריך לאחוז טוב טוב בתקווה כדי לשרוד. אומנים בתחילת דרכם, מקום לא קל להחזיק בו תקווה, כך חשבנו. שווה בדיקה. מה, כל כך מהר אמרתם שם? כל כך מהר רציתם? אני אומרת ששם לזמן יש משמעות אחרת. מהר של שם זה לאט של כאן. שם לא ממהרים, לא מאיצים, לא דוחפים בתורים. עוד לא אהבת, תקוותנו, התקווה בת נותן בית. מה נותן לי תקווה? רק אמונה. והעמים שמסביב רוצים אותנו לאכול, כי לא מתאים להם שצבע האדמה לבן כחול בין מציאות לחלום, כל אחד נשען על חבל, חלום זה הבל, מציאות זה סבל. חמלה זה אחדות, וזה אנחנו כבר, החמלה עזבה אותנו והלכה כאילו למקומות אחרים לגמרי. בגן המתרחש משגיחה תחום האש, בחרתי באושר צנוע, ועכשיו נפרע מסך והשביל ודואב ורועד ערכי
או בצלילות מותרת, בלי שיכאב מדי. זאת תקווה.